חבר'ה, תבינו, קרוב השם לחוקריו וכל אשר יקראו באמת. שמעתי כתוב באשרי, אנחנו אומרים, אשרי שלו עוד יעלו חסר. בכל יום, ועברך שמך רב. גדול השם רב ולי גדולתו חסר. כל מה שאנחנו אומרים באשרי בעצם זה חיבור של ככה וככה, ככה וככה. אבל כשזה מגיע לקרוב השם לכל קוראיו, אין דבר. זה קרוב השם לכל קוראיו, לא הוא לכל אשר, אלא לכל אשר יקראו באמת. קרוב השם לכל קוראיו וכל אשר יקראו באמת. וזה תנאי בעצם. בעצם אנחנו אומרים כל השנה קרוב השם לכל קוראיו, אבל בתנאי שכל אשר יקראו באמת, בלב שלם. אבל בימים האלה, כי הוא בהיותו קרוב. רק תגיד, כל מה שאתה קורא לקדוש ברוך הוא, אתה מדבר איתו, זה באמת. כי הוא קרוב, וזה נשמע, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. רק תגיד, לא צריך את התנאי, לכל אשר יקראו באמת. אפילו שזה לא אמת, כי אתה משחק אותה, אתה משקר. תקרא לקדוש ברוך הוא, כי הוא נמצא עכשיו. ימים של 10 ימי תשובה, לא היה לי זמן לדבר על זה, אבל זה עדיין מסר שחשוב לעשות. Now is the time.